להיות בשמחה. כתבה ריקי זקן. אל תסתפק בלשמוח מעט, שמח הרבה ועוד קצת. זו הגישה ואין אחרת, והשעה לא מאוחרת. אל תסתפק בלאהוב מעט, תאהב הרבה ועוד קצת. זו הגישה וזה נכון, לאהוב עוד והמון. אל תסתפק ותרגיש מעט, תתרגש הרבה ועוד קצת. תהיה נפוח מרגשנות, תוציא אוויר לאט. שמח על כל נשימה, הבאה בלט, אל תסתפק במעט. זו הגישה, נהדרת ונגישה.